מי בא לעזור לנו לפרק את הקרטונים ולפחות במטבח ועוד לשים דברים במקום? קרמית, בל, גיא ובן. אז באמת מגיע להם פרחים לשבת, אבל אין לנו כוח אפילו לצאת ולעשות קניות. היום עשיתי קניות בשוק ואפילו לא היה לי כוח לנסוע לתחנת דלק או לחצי חינם לקנות חלב. אז יום אחד נהיה בלי חלב. אבל הבאתי פירות, הרבה מאוד פירות וקצת ירקות, חבל על הזמן. שבת שלום ותודה לכל מי שעזר.